לפני כ-20 שנה היה רב צעיר חבדניק שנסע נסיעת לילה מקנדה לניו יורק. אחרי כמה שעות של נהיגה הוא הרגיש שהוא עייף והוא לא מסוגל לנהוג, ירד באחת היציאות והתחיל לחפש מלון. הוא נוסע ונוסע ואין שום שלט של מלון. אחרי כ-40 דקות נסיעה הוא סוף סוף רואה איזה שלט מוטל, נכנס לחנייה, מחנה את הרכב ופונה לפקידה בקבלה לבקש חדר. אבל היא חצי ישנה ואומרת לו, אני מתנצלת, we are fully booked, אנחנו מלאים. הוא אומר לה, תעשי לי טובה, תגידי לי איפה יש פה עוד מלון, אני חייב לישון כמה שעות, עוד יש לי דרך ארוכה. הפקידה אומרת לו, אין פה האמת מלונות באזור, אבל יש פה כמה קילומטר מכאן בית אבות, ששם כשיש להם חדרים פנויים הם מזכירים אותם. הוא מגיע לאותו בית אבות, למזלו אומר לו הפקיד, יש פה חדר שהתפנה היום, והוא הולך לישון. בבוקר הוא קם, מתפלל, ולפני שהוא יוצא לדרך הוא אומר לעצמו, אם הגעתי לכאן בהשגחה פרטית, אולי יש לי כאן שליחות. הוא ניגש לפקיד ואומר לו, אולי יש כאן יהודים בבית אבות הזה? הפקיד אומר לו, זה מעניין שאתה שואל. היה לנו פה יהודי אחד בבית אבות, הוא נפטר אתמול, האמת שהחדר שנתתי לך היה החדר שלו. וזהו, חוץ ממנו אין פה עוד יהודים, אנחנו עכשיו רק מחכים לקומר שיבוא לקחת אותו לקבורה. אומר לו הרב הצעיר, אתה מתכוון שאתה מחכה לרב? הוא אומר לו, לא, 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 יש לנו כומר שהוא קובר את כולם אותו דבר, אנחנו לא עושים הבדלים בין דתות. אומר לו הרב הצעיר, עם כל הכבוד, אם הוא היה חי כיהודי, מגיע לו גם למות כיהודי ולהיקבר כיהודי. והפקיד מתחיל להיכנס אותו לשיחה פילוסופית, האם כן כולם שווים, לא כולם שווים. בסופה של השיחה, הפקיד אומר לו, רגע, אתה אמרת שאתה רב? בוא תן לי את המסמכים שלך, אני מעביר לך את הגופה של הנפטר. ותלך אתה תהיה אחראי לקבורה. לקח לחבדני כמה דקות להגיד כן, אבל הוא הבין שבאמת זו השליחות שלשמוע הוא הגיע לשם, והוא אמר כן. ובאמת אחרי זמן קצר הוא יוצא מבית האבות עם מטען לא קונבנציונלי איתו. הוא נוסע לאחת הקהילות הקרובות לשם, פונה למזכיר של הרב, הרב לא היה, והוא מספר לו מה קורה, המזכיר אומר לו, אני לא יודע, אני לא מבין בזה, תעשה טובה, לך למקום אחר. הוא פונה לעוד קהילה יהודית, הוא מגיע לשם, נפגש עם הרב, מספר לו, שניהם מתפעלים מההשגחה הפרטית, איך שהוא הגיע בדיוק בזמן הנכון להביא את היהודי לקבורה יהודית, והרב אומר לו, אין לך מה לדאוג, יש לנו כאן בקהילה, בבית הקברות שלנו, חלקה מיוחדת לאנשים גלמודים שנפטרו ואין להם משפחה, מישהו תרם את זה לפני שנים, ובעזרת השם נקבור אותו כמו שצריך. רב הקהילה והרב החבדניק הצעיר הולכים ביחד להכין את הנפטר, לעשות את התארה, ואיך שהם מורידים את הכיסוי, הרב של הקהילה נעצר ואומר, אני לא מאמין. היהודי הזה היה חבר בקהילה שלנו. לפני כ-5 שנים הוא פשוט נעלם יום אחד. חיפשנו אותו, כל הקהילה, עבדנו ביחד עם המשטרה, לא הצלחנו למצוא אותו. ותראה איך משמיים החזירו אותו בדיוק לקהילה שבה הוא היה חי. אמרו לו, אבל אתה יודע מה יותר מדהים? 5 שנים לפני שהוא נעלם, הוא זה שתרם את החלקה המיוחדת לאנשים גלמודים כאן בבית הקברות. השגחה פרטית. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על העופות הטמאים שאסורים באכילה. אחד מהעופות שהתורה מונה הוא השלח. רש"י מסביר שקוראים לו שלח כי הוא צולל במצולות ים ושולה דגים למזונו. הגמרא מספרת שרבי יוחנן כשהיה רואה שלח היה אומר את הפסוק משפטיך תהום רבה. הוא היה אומר תראה איך השלח נשלח משמיים בדיוק לצוד את אותו דג שהגיע זמנו לסיים את תפקידו. בעל התניא מוכיח מהסיפור הזה של רבי יוחנן שההשגחה הפרטית היא לא רק על מין המדבר אלא גם על הדומם צומח וחי. כי משמיים מזמנים בדיוק איזה דג צריך להיות זה שהשלח יצלול ויוציא אותו. כתוב בתורת החסידות שזה שהשלח נבחר להיות זה שמלמד אותנו על ההשגחה הפרטית זה לא סתם. הים, בדרך כלל, המשטח, פני הים, נראה אחיד ואף אחד לא רואה מה יש בתוך קרקעית הים. אבל כשצוללים פנימה, אפשר לראות מה מסתתר שם. ולכן דבר שטובע בים, מלמעלה לא רואים אותו. אז כתוב שגם בעולם שלנו, עולם הוא מלשון העלם, וכשמסתכלים על העולם לא רואים את האלוקות בעולם, מכיוון שהטבע הוא גם מלשון תביעה, הטבע מטביע את האלוקות ולא רואים אותה. אבל כשצוללים פנימה, כשמסתכלים פנימה, אפשר לראות את ההשגחה הפרטית שמנהלת כל דבר ודבר. וזה הלימוד שאנחנו לומדים מהשלח, שאפשר לצלול פנימה ולראות איך שכל דבר הוא מדויק.
יהי רצון שנזכה לצלול לתוך הראייה הפנימית של העולם, להסתכל פנימה ולראות את האלוקות שנמצאת בכל דבר, את ההשגחה הפרטית שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל פרט ופרט, ובעזרת השם נזכה בקרוב להשגחה הפרטית שתביא את כולנו לגאולה אמיתית ושלמה בקרוב ממש. שבת שלום.